חברים יקרים, אני מבקש להתקן אתכם רק בשלוש דקות מה עשינו ברבעון האחרון. סיימנו מיפוי מקיף של התהליכים שעברו על שטחי יהודה ושומרון בעשור האחרון. הנתונים שגילינו הם נתונים מחרידים שמראים על הקמת המדינה הפלסטינאית דה פקטו. הצלחנו ליצור שיתוף פעולה עם ראשי המועצות האזוריות ביהודה ושומרון שהצטרפו אלינו לקמפיין אגרסיבי. הקמפיין שהתחיל לפני מספר שבועות יכלול פרסומים, סרטונים, פעולות וסיורים בשטח. פיתחנו והעמקנו שיתופי פעולה עם ארגונים ציונים בחו"ל נגד מימון אירופאי של בנייה בלתי חוקית ביהודה ושומרון. קיימנו עשרות סיורים, חברי כנסת ועיתונאים, על מנת לחשוף את התמונה הרחבה והמסוכנת. במסגרת המשא ומתן הקואליציוני הכנו תוכנית 100 ימים מלאה, מקיפה ומפורטת לשמירה על אדמות המדינה. העתירה הראשונה שהגשנו בעניין המגרסות הפיראטיות בצפון התקבלה במלואה על ידי בית המשפט. שתי המגרסות הראשונות פונו כבר מהשבע. ככה זה נראה לפני חודשיים וככה זה נראה היום. מרכז הארץ, גם פה יש השתלטות על קרקעות. וגם פה פעלנו והצלחנו להוביל לפינוי פולשים ולהגשת כתבי אישום. מרכז אדם ואדמה, מכון המחקר האקדמי מיסודה של תנועת רגבים, הפיק כנס חשוב בנושא פסקת ההתגרבות באוניברסיטת אריאל. בעקבות פעילות בלתי חוקית של הוואק במתחם שער הרחמים בהר הבית ובניית מסגד, הגשנו שתי עתירות לבג"ץ כנגד ממשלת ישראל. הגענו לתקדים היסטורי ומרגש. בעקבות איתור ופנייה שלנו למינהל האזרחי, הובאו מאות עצמות יהודים שנמצאו במערה מימי בית שני וחוללה על ידי הערבים באזור יריחו לקבורה בכפר אדומים. זהו הכפר הבלתי חוקי שושחלה. כפר שנבנה בתמיכתו הגלויה של האיחוד האירופי על גדרות היישוב נווה דניאל שבגוש עציון. לאחר שחשפנו את המעורבות החצופה של האיחוד האירופי במקרה הזה, החלה אכיפה משמעותית יותר כנגד הבינוי הנמצא בשטח. העתירה החוזרת שהגשנו כנגד ההשתלטות על קרקעות יהודיות פרטיות ליד ביר הדאג' נדחתה על ידי בית המשפט המחוזי. בעקבות כך הגשנו ערעור לעליון. הגשנו עתירות חדשות לבתי המשפט כנגד השתלטות על קרקעות מדינה ואכיפת חוקי התכנון והבנייה באזור גדרה ובדרום הר חברון. בשיתוף המרכז האקדמי שערי משפט, הקמנו קליניקה משפטית אשר תעסוק בנושא איכות הסביבה ביהודה ושומרון. קשה להאמין, אבל אזור התעשייה העצום הזה שבין כפר קאסם לראש העין, בלב המדינה, הוא בלתי חוקי. התחלנו לפעול נגדו בכמה חזיתות. חומרים של רגבים שולבו בדוח זכויות האדם של מחלקת המדינה האמריקאית ותרמו לשינוי היסטורי בגישה לריבונות ישראל וזכויות העם היהודי בארצו. חברים יקרים, כל הפעילות הזאת אפשרית בזכותכם, בזכות השותפות שלכם. בשם כולם ברגבים, אני מודה לכם. תודה.